משהו אחר קורה אצלך, אז אם תקרא את הספר, זה ייתן לך גם את המשהו אחר. כל מה שאתה רוצה, כל מה שקורה אצלך, זה ייתן לך. לא משנה מה, באיזה נושא, זה ייתן לך אותו. מה אתה רוצה? אתה נגיד רוצה להצליח באוניברסיטה, לסיים את התואר השני, אם תבין את הספר, זה ייתן לך תואר שני. מה אתה רוצה? אתה רוצה ראש הממשלה? תסיים את הספר, זה יפה רוצה לראש הממשלה. מה שאתה רוצה? זה לא להיט. מה שאתה רוצה? רוצה להיות אליסה בארץ הפלאות? אמרת לי, נכון? קרא את זה, תהיה אליסה בארץ הפלאות. מה שאתה רוצה? זה כל יכול. אוקוס פקוס. לא, גם מההרצאות שלך חווה את חלק מהדברים האלה. ברור, ברור. אני אומר לך פה, תקשיבו, אני רוצה להסביר משהו. זה לא יפה לעשות עולם.